קודם כל, אני שמח להגיד שאני ממש שמח להיות פה. מתרגש אפילו להיות פה חזרה. לפני חודש וחצי, המפקד שלי התקשר אליי ואמר לי שצריכים שאני יחזור לישראל. ופז ואני החלטנו ביחד שאני אחזור להצטרף לצבא, לחברים שלי. והייתי שם תקופה, ולא הייתי מצליח להיות שם בתקופה הזאת ולשרת בצבא ביחד עם כל החברים, עם הקהילה של בית ספר, המורים, המורות, התלמידים, לא היו תומכים בפז וביובל, ברותם ובשחר. אז חשוב לי להגיד לכם תודה רבה, תודה רבה על כל התמיכה שלכם. וחשוב לי להגיד שהחברים שלי עדיין שם, החברים שלי ביהודה ושומרון, החברים שלי בתוך עזה, החברים שלי בגבול לבנון. המלחמה לצערנו עדיין לא הסתיימה, ואנחנו ממשיכים להתפלל להצלחת החיילים ולסיום המלחמה בהקדם עם תוצאות טובות. ותודה לכם גם על התפילות האלה, זה מאוד מאוד מחזק ועוזר לחיילים בימים האלו. תודה. For those of you who didn't understand everything that Mora Asaf said, I just want to repeat in English that he is so grateful for the support of the entire SAR community, for Paz and for his children, which allowed him to go back and serve with his unit. And that opportunity was really important to him, but he wants us to know that his friends are still serving in Gaza, and his friends are still serving up north, and they continue to need our tefillot. So everyone, please keep in mind that, thank God, we are so happy we have Mora Asaf back, but we need to keep davening for all of our chayalim that there should be an end to this war soon and all the hostages should come home. Thank you.